שלום לכולם, מדבר ברק, מברק שירותי מחשוב. פתחתי באתר, אתר שלי שנקרא BSM SEO, שיווק ופרסום. פתחתי באתר קטגוריה חדשה בשם רעיון חדש נולד. בקטגוריה הזו אני אפרסם מעט לעט כתבות בנושאי רעיונות חדשים שעולים לי. אז בואו נצא לדרך. היום אני אעסוק בסקיות פרסום ברשתות הסופרמרקט. אוקיי. בדרך כלל אנחנו עדים לאיזושהי תופעה במגמה של התמחור היקר בסופרמרקטים. כל חודש בדרך כלל או פעם באיזשהו רבעון מעלים לנו את המחירים. עכשיו המחירים הגבוהים לא מאפשרים לאוכלוסיות חלשות לרכוש מוצרי מזון, והם די נתקעים בקטע הזה. האמת היא שלא רק לאוכלוסיות חלשות, גם לאוכלוסיות ברמה הבינונית. אוקיי, אז אני קצת משתף אתכם באיזשהו משהו שעשיתי, איזשהו סיפור אישי אפשר לקרוא לזה. לפני איזה משהו כמו שנה אולי, פניתי לאחד מבעלי הרשתות הסופרמרקטים וכתבתי לו מכתב. במכתב היה רשום שהמחירים באותה הרשת הם מאוד גבוהים ולא מאפשרים למעשה לצרכנים לרכוש מוצרים ברמת תמחור נאותה וסבירה. לא רק אמרתי לו את הדברים, אלא גם הבאתי לו מספר הצעות ייעול. עוד מעט אני אראה לכם איך זה קשור לבכלל הנושא. אוקיי, אז הצעות הייעול שהבאתי לו, זה בכל סוף יום, גם ככה הם זורקים חלק מן המוצרים שלהם. אז לפחות שיתנו עליהם 50% הנחה לצרכנים על אותם מוצרים. איזה מוצרים? למשל ירקות ופירות, ירקות מסוימים שכבר אתם יודעים שהולכים בעל הרשת יודע כבר שהוא הולך לזרוק אותם כי אף אחד לא לרכוש אותם, אז עדיף למכור אותם, באמת למכור אותם ב-50% הנחה. ובנוסף לחמים בדברי המאפית של המאפייה בתוך הרשת הסופרמרקט אפשר למכור אותם ב-50% הנחה, זאת אומרת בורקסים, מאפים, כל מיני עוגיות, עוגות, דברים שנשארו ולא, וגם ככה יזרקו לפח, אז חבל על הכסף, כי כל הדברים האלו הם בסופו של דבר נקראים הפסדים לבעלי הסופר. ולכן אני תמיד אומר שהמצב הזה, ברגע שהבעל הסופר מוכר את המוצרים הללו בסוף היום, ככה שעה, שעתיים לפני סוף היום, אז זה מצב של win-win situation, זאת אומרת שניים מנצחים, גם הצרכן וגם הבעל הסופר. חשוב לי להסביר שרוב ההפסדים בעיקר במקומות הם בגלל שלא מתכננים את הדברים כמו שצריך, וההצעות הייעול האלו יכולות לחסוך המון המון כסף. פעם היה איזושהי, למדתי בבית הספר עם המורה שלי, שמה היה אהובה, מורה נהדרת לכל הדעות, למדתי שבחורה אחת שנקראת בעלת מומחיות בתחום ייעוץ ארגוני הוציאה זית אחד מהמנה בבית המלון, סליחה לא בבית המלון, במסעדה, הוציאה זית אחד מכל מנה, מכל מנה הוציאה זית אחד, ולמעשה חסכה המון המון כספים לאותה מסעדה. אז כמו שאתם יודעים, זית אחד זה לא 50% הנחה, אבל 50% הנחה על מוצרים שגם ככה ממילא הם יזרקו, כי בסוף היום הם מוכרחים לזרוק את כל הדברים הללו שציינתי, אז למעשה הם ירוויחו בעלי הסופר וגם הצרכן. כמובן שהמנכ״ל טלפן אליי ושמע, זה דבר שראו להרצה, לפני אליי, אך הדברים לא בוצעו כמו שצריך, אין לי מושג איפה זה נתקע, אבל זה לא העניין שלי, זה העניין של הרשת הסופרמרקט. בנוגע לסקיות, הרעיון שלי הוא כזה, לכל סופרמרקט יש סקיות,
שאנחנו שמים בהם את המוצרים בתום הקנייה. לרוב יש בסקיות שטח של המקדימה, שזה נמצא שם הלוגו, ומאחורה יש שטח ערום, שטח ריק, שטח מת, שרק מחכה שישימו עליו דברים. בשטח המת אפשר לשים, להציב למעשה, פרסומות של בעלי עסקים, שכמובן אינם מתנגשים עם מוצרים או השירותים של הסופר. ולהרוויח על זה גם המון כסף. שמצד אחד הכסף יוכל להחזיר את עלות ההשקעה על השקיות, ומצד שני להוזיל את העלות, להוזיל את המוצרים ברשת הסופרמרקט, ובכך גם לגבור על המתחרים. ולמעשה זה דבר שיעזור מאוד לבעל הסופר לגדול, וגם לצרכנים להשיג מוצרים מחירים אטרקטיביים. איך זה יעבוד בתכלס? בכל שקית יוצבו 19 מודעות פרסום, 9 מודעות מסוג בנר גדול, שהמודעות למעשה מחולקות ל3 מודעות עליונות, ולאחר מכן 3 מודעות, ולאחר מכן שוב 3 מודעות מתחת. שזה בעיקר המודעות הגדולות יהיו מיועדות לעסקים גדולים. לאחר המודעות הגדולות, מתחת למודעות הגדולות, יוצבו 10 מודעות קטנות לבעלי עסקים קטנים ובינוניים. נראה לכם איך זה נראה בפועל. תוכלו להבין על מה אני מדבר. אתם רואים? 3 מודעות כאן, שהן 3 מודעות גדולות יחסית, שממש כמו גוגל שמפרסמים 3 מודעות, אז כאן יש 3 מודעות, כמובן שיש עוד 3 ועוד 3, אבל אלו הן עיקריות, וכל אחת מהמודעות תעלה סכום גדול יותר מאשר המודעות הקטנות, אבל גם המודעות הקטנות הן נחשבות. Okay? זה החלק הקדמי שבו יהיה הלוגו של הרשת של הסופרמרקט, השקית תחולק מחלק קדמי שהוא עם הלוגו של הסופר, ובחלק האחורי יהיה מופיע מודעות הפרסום של בעלי עסקים, שרוצים כמובן פרסום. כמה זה יעלה לנו? זאת אומרת, לנו אני מתכוון לבעלי עסקים, 9 המודעות הראשונות יעלו יותר, הם יעלו, ההתנהלות תהיה פר חשיפה, זאת אומרת על בסיס CPM, זאת אומרת 10,000 חשיפות, זאת אומרת שקיות, 10,000 שקיות, יעלו לכל מפרסם 0.05 אגורות לשקית, שזה בסך הכל מסתכם בכ-500 שקלים לכל 10,000 חשיפות, זאת אומרת שקיות. 10 המודעות שנמצאות למטה, זה היה 9 המודעות שנמצאות למעלה, 10 המודעות שנמצאות למטה יעלו פחות, והם יתומחרו עבור פר חשיפה ממש כמו קודם. הם רק יעלו 0.04 אגורות לשקית, שזה מסתכם בכ-400 שקלים לכל 10,000 חשיפות, סלש שקיות. למה זה כדאי לבעל העסק? למה שבעל העסק דווקא יפרסם על גבי השקיות ולא יפרסם במקומות אחרים? קודם כל, מחיר הפרסום על גבי השקית הוא פי כמה וכמה יותר זול מכל פרסום אחר כמעט, וחוץ מזה זה לא שייך, בעל עסק יכול לפרסם בערוצי פרסום אחרים, ובנוסף לפרסם כאן. דבר נוסף, יתרון נוסף, פילוח, בעלי הסופרמרקט יעשו סקרים מעת לעת, ויכינו פילוח לפי קהל המטרה שנמצא בכל סופר, זאת אומרת פילוח על פי סטטיסטיקה כמובן, מי קונה בסופרמרקט, הגילאים של הצרכנים, מצב הכלכלי של הלקוחות, מצב משפחתי אולי גם, עשיית סקרים וניתוחם, ככה בעלי עסקים שנמצאים באותה עיר, או בעיר השכנה, או בכלל באיזשהו אזור, או מרכז, צפון, דרום, משהו כזה, יוכלו לפרסם באותם סופרים על גבי עסקיות, שזה יחסית, אני אומר יחסית, זה לא מדעה ממוקדת, אבל זה יחסית, זה פרסום ממוקד, יחסית. כמובן, במידה ועושים את כל הפילוח, כי זה מה שנדרש לעשות, חובה לעשות, כי אחרת בעלי עסקים יפרסמו סתם לגבי עסקיות. חייבים לבצע פילוח, ולאחר מכן, התכנון הזה, באמת לתת את הפוש. בעלי עסקים יוכלו לפרסם גם 5% הנחה בתוך המודעת הפרסום שלהם על גבי עסקית. איך המנהלים מרוויחים? איך מנהלי הסופר מרוויחים?
קודם כל, מנהלי הסופר יוכלו להוזיל בצורה משמעותית את המחירים של המוצרים. ככל שיש יותר צרכנים, ככה יש יותר שקיות. יש יותר שקיות, אז יש יותר פרסום. הפרסום למעשה יחסה את ההוזלות, את ההוצאות של ה... את ההוזלות של המוצרים, שאני קורא להם הפסדים רווחים, בטווח הארוך. מחיר השקיות שהרשת תקנה מהיצרן הוא זניח לעומת הרווחים שהיא תוכל לעשות על גבי הפרסום של השקיות, הפרסום על גבי הפרסום על גבי השקיות. אז נכון, רשת הסופרמרקט זה לא חברת פרסום, אבל כשיש הזדמנות להרוויח צריך לנצל אותה. הרי בסופו של יום זה לא יפגע בשום צורה שהיא ברשת הסופרמרקט, נהפוך הוא, היא רק תרוויח. ולא רק היא, אלא גם הצרכנים שיוכלו לקבל מחירים הרבה יותר טובים ושירות יותר טוב בסופר. בואו נראה בכסף, איך זה עובד בכסף. אז בואו נניח שבאמת לקחנו עסקים גדולים, 9 עסקים גדולים כמו שרשמתי, כל עסק ישלם 500 שקלים עבור פר 10,000 חשיפות, יש לי כאן תמחור עבור 26 ימים עם העסקים, בעל עסק לא חייב לפרסם את כל ה... על 26 ימים, אפשר פשוט לפצל את זה לבעלי עסקים, כל, אני לא יודע איך הם יעשו את זה, אבל אפשר לעשות איזשהו פיצול של מספר בעלי עסקים יותר גדול, אבל שכל בעל עסק לא ישלם כל יום 500 שקלים, כי זה באמת סכום מוגזם, אבל בעל עסק מחויב לפרסם במשך 12 חודשים 500 שקלים, על גבי 10,000 חשיפות. אז בהנחה שזה יבוצע, לכל המפרסמים יעלה חודשי, כולם ביחד, הרווח הגולמי יהיה 4,500 שקלים, על בסיס 26 ימי עסקים, 117,000 שקלים, תראו איזה מחירים, סך הכל שנתי עסקים גדולים, 1,404,000 שקלים. עכשיו בוא נלך לעסקים הבינוניים, כאן בעל העסק ישלם 400 שקלים, אותו דבר עבור 10,000 חשיפות, פה הוא יקבל, כל המפרסמים ביחד ישלמו 4,000 שקלים, להבדיל מה 4,000 שקלים ליום, כפול 26 ימי עסקים, יצא 104,000 שקלים, סך הכל שנתי לבעלי עסקים קטנים ובינוניים, 1,248,000 שקלים. אם נחשב את הסכום הזה והסכום הזה, שזה הסכומים השנתיים, יצא לנו 2,652,000 שקלים. עבור מה? עבור שטות של שקית. אז לא רק שזה יחזיר את ההוצאות, גם זה יגביר את המחירות. עכשיו, כל זה נוגע לרמידה שיש סופר שיכול לגלגל, סופר אחד, סניף אחד, שיכול לגלגל 10,000 שקיות פר יום. אבל מה קורה אם יש המון סניפים? יש הרבה, יש רשתות סופרמרקטים שיש להם המון סניפים, 170 סניפים, 450, יש המון. אז מה קורה עם זה? ומה קורה עם פלוס הקניות באינטרנט שאנשים מבצעים? אז תחשבו על זה, במונח של 1,000 שקיות ביום לכל סניף, על 400 שקל, 400,000 שקיות ביום בכל הסניפים, 40 לקוחות, 40 לקוחות כפול 400, 16,000 שקלים, 16,000 כפול 26 ימים, 416,000, בחודש, שנתי, 4,992,000 שקלים, 4,992,000 שקלים, בשנה. עכשיו תבינו שהסכומים האלה הם פשוט מטורפים, יפגעו ברשת הסופרמרקט זה לא יפגע, זה רק ייעל אותה ויגרום לכמות המזומנים שהיא תביא לחברה עצומה. ביחס כמובן לדבר כזה שהוא רעיון כזה קטן שיכול לו לעזור בצורה נרחבת וגדולה. אתם מוזמנים לצפות באמת באתר שלי, יש פה הרבה תכנים מאוד מעניינים, באמת בחינם לחומרים לכל מן דבעי. רק לצפות, לצפות וליהנות. האתר נקרא BSM SEO, subdomain wordpress.com, אפשר לחפש גם BSM SEO, שיווק ופרסום באינטרנט, בגוגל.
מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה במדריך הבא, או מדריך או באיזשהי רעיון חדש נולד הבא. להתראות.